שלום ותודה שהצטרפתם אלינו לעוד פרק של כל הסביבה. זהו הפודקאסט של המשרד להגנת הסביבה, ואני אלעד זוהר. כי מדי פרק נזכור כאן יחד כמה מהנושאים שאולי לא נמצאים באופן תדיר במודעות של רובנו, אבל בהחלט משפיעים ישירות על החיים של כולנו. משבר האקלים וחוסן אקלימי, מדיניות הפסולת של ישראל ויישומה, רעש עירוני והתמודדות איתו, וכמובן, הגנה על הטבע הישראלי. כל אלו בראש סדר העדיפויות של המשרד, ואל כולם לצלול בכל פרק מחדש עם מיטב אנשי המקצוע העוסקים בתחום. והפעם נדבר על משאבי טבע נקיים. חופים נקיים וים נקי לרחצה הם הרבה מעבר למותרות או פינוק. הם חלק קריטי באיכות החיים שלנו כתושבי מדינת ישראל וכתושבי כדור הארץ. ואיזה מזל שיש אנשים מסורים ומקצועיים שמקדישים את כל מרצם לדאוג שכולנו נוכל להמשיך וליהנות מהטבע המופלא שלנו כאן בארץ. אז אני רוצה להגיד שלום ולכבד את הפודקאסט הזה איתכם. עבד מחמיד, מנהל המשטרה הירוקה, נשמע קצת מפחיד עבד, תכף אתה תרגיע אותנו. ושלום גם לך, פרד ארזואן, מנהל היחידה הארצית להגנת הסביבה הימית. תודה רבה שבאתם. שלום, אמן. פרד עלה. נתחיל איתך אה, ובעצם אה, גם איתך תנו לנו את סיפור המסגרת מה כל אחד עושה פרד. בעצם אה, שנינו אוכפים את החוקים הסביבתיים של מדינת ישראל אה, בים וביבשה כשאנחנו מתחלקים בעצם בגזרה גיאוגרפית של 300 מטר מקו החוף אה, ואנחנו כל החוקים האלה שמגנים עלינו ועל הציבור ועל הסביבה אה, אם זה בפגיעה בסביבה החופית אם זה המניעה של זיהומים. טיפול בפסולת, כל החוקים החשובים האלה, שהם בעצם מגדירים את איכות החיים של כולנו, mm -hmm. זאת העבודה שלנו, ואנחנו פועלים על זה גם בפיקוח, גם ברגולציה, כן. וכמובן גם באכיפה. תכף נשמע מהן העבירות, ואיך אתם מפקחים, וכמובן אוכפים, אבל עבד ספר לנו שוב עדיין על החלוקה, המשטרה הירוקה, בעצם אתם סוג של עוד זרוע בכוח, נכון? אתם מקבילים. אנ... כן. אנחנו עוד זרוע בכוח, אנחנו עוסקים במגוון רחב של נושאים, כמובן 300 מטר מהים, כפי שחברי פרד הציג את זה, ואנחנו עוסקים במגוון שזה יכול להתחיל מהשלכת פגל סיגריה, מרכב נוסע ועד לתעשיות כבדות, כך לדוגמת הנושא של מפרץ חיפה, כך את הנושא של תעשיות בדרום, כל הנושאים האלה ומה שביניהם, אנחנו אוכפים, ואנחנו אוכפים במסגרת, במסגרת החוק והסמכויות שניתנו לנו ולכל אנשי המשטרה הירוקה. אוקיי, okay, אז נחזור אליך רגע, פרד. לעניין של האכיפה אה, הימית, זה דווקא מאוד מאוד מעניין. עד איפה זה מגיע? כל המים הטריטוריאליים של ישראל, אתה עוקב אחריהם ומסתכל? בעצם אנחנו אוכפים בכל הסביבה הימית של ישראל, שהמרחב הימי הישראלי, זה מרחב מאוד גדול. Okay. הוא לא נעצר כבר במים הטריטוריאליים, הוא ממשיך עד סוף המים הכלכליים. Mm -hmm. אנחנו מבצעים פיקוח ואכיפה באופן שוטף, גם באזורים האלה, בעצם... קצת יותר גדול מכל שטח מדינת ישראל. כן, אז בוא רגע, לפני שנדבר על החוף עצמו, שזה מה שמעניין רבים מהצופים שלנו, פסולת, חוף, עניינים, אה, בוא נצלול רגע באמת לים. מה קורה בים, מהן הן העבירות ואיך אוכפים אותן? אז אנחנו, אנחנו פועלים על פי חוק, אז על פי ההיתרים שאנחנו מנפיקים בהיתרי הזרמה לים, היתרי רעלים, היתר פליטה לאוויר, אז אנחנו בעצם אוכפים על כל הרגולציה הסביבתית. מול בעלי התשתיות, אז mm -hmm. אם, זה, אם זאת אונייה שפוגדת את נמלי, היש, את נמלי ישראל, אז אנחנו פוגדים אותה, עולים עליה, מבצעים עליה ביקורת, מבנים שכל הפעילות שלה היא על פי חוק, mm -hmm. ואז משחררים אותה, או פותחים בחקירה, אוניות זה דבר שנע בעולם, אז okay. בדרך כלל הצוות הוא בינלאומי, הוא בכלל לא ישראלי, אז mm יש -hmm. לזה את של המורכבויות שלו. Okay. ויש לנו את הפיקוח והאכיפה שאנחנו עושים באסדות הגז, שזה כבר נמצא הרבה מעבר לגשת לנמל, אז או שאנחנו מגיעים שם בספינה, או שאנחנו okay. מגיעים בטיסת מסוק. תן לי רגע להבין משהו. אותן אוניות סוחר ענקיות, עם המכולות, עם המנקה גולגולים מהסוודר, שאשתי מחכה לו מעלי אקספרס, אתה עולה על הסירה הזאת, האונייה הגדולה הזאת, ומה בודק בדיוק טפסים, אישורים, או שאתה דוגם משהו מהחומרים בפנים? אז, <אז> אנחנו עושים קצת מהכל, <אז> זה, ביקורת זה דבר ארוך, זה ייקח כמה שעות, עולים על האונייה או מכלית, מכליות אלה שמביאות נפט למדינת ישראל, ואנחנו מוודאים שהם עומדים על התקנים הבינלאומיים, יש אמנה בינלאומית גלובלית, אמנת <אז> מרפול, שבעצם מתווה דרך, דרך לכל המדינות בעולם, איך לעשות את האכיפה הזאת לעשות את הפיקוח הזה. ואז אתה עולה ובודק לו את הספר שמן, ובודק שבאמת הוא ניהל נכון את כל המסמכים שלו, אבל אתה גם בודק לו את המכל אה, דלק, לראות שאין שם אנומליות או הזרמה לים, אה, זה לא נעצר שם, זה ממשיך גם לביוב, זה ממשיך גם לפסולת, אז, אז אונייה זה מפעל גדול שנע ממקום למקום, שצריך לנהל איתו את ה... אה, את התווך הזה, okay. שלוודא שהוא לא מזהם את הים. כל אונייה עוברת את זה, או ש... פירמות לא מוכרות? אנחנו בודקים באופן רנדומלי, אבל יש לנו אחוז יחסית גבוה, אנחנו עושים את זה בשיתוף פעולה עם רשות הספנות והנמלים, אז כל אחד בודק את האספקטים שלו, okay. אבל אנחנו מבקרים בצורה עקבית וקבועה את כל האוניות okay. שפוקדות מדינת ישראל. זה... משהו שלפני המשרד להגנת הסביבה לא היה, אני מניח, נכון? משרד להגנת הסביבה, מתי הוקם? 91? תחילת שנות ה-90? משהו כזה, כן. נכון. כן, זאת אומרת, אה... לפני מה... אז באו חופשי. היו עושים יותר את הפיקוח המכני והניהול הספנותי, אבל פחות בחנו את הנושא הסביבתי, כמו שהרבה דברים לא קרו בשנות ה-80 ו-90, שהמודעות לנושא הסביבתי רק גדלה. אבל אנחנו מבינים שהאוניות האלה, שעבור ישראל, מהוות את ה... את הערוץ הזרימה והעורק הראשי שמוביל לנו את רוב הסחורות שלנו, 99% אחוז מהסחורות למדינת ישראל, הן פוקדות את, את, את הנמלים שלנו ואת הים שלנו. <אח> אנחנו רוצים לוודא שהם לא מזהמים את הים. אנחנו גם משלבים את זה עם, עם פיקוח שאנחנו מקבלים מלוויינות. <אח> אנחנו עוקבים אחרי זיהומי ים דרך לוויינות שאנחנו מקבלים מהשירות האירופאי, ואנחנו <אח> מוודאים שאם יש חשד לזיהום, לוודא. מה קרה שם ומי זיהם ולמה זיהם. כן. זו, עוד עוד מהפעילות. הפעילות. עבד, בוא נעבור אליך לפני שנדבר על האכיפה בחוף עצמו. אז ראינו שגם אוניות שמגיעות ממקומות רחוקים יכולות לסכן את הסביבה שלנו כאן בארץ. ואתה מדבר על מפעלים, כל מיני ארגונים אחרים שממש יש משטרה ירוקה שמפקחת עליהם. תן לנו את הדוגמה הבולטת ביותר. טוב, אנחנו uh, עוסקים במגוון רחב של נושאים, כפי שציינתי בהתחלה, אבל uh, בעיקרון התעשיות זה חלק מהאכיפה שאנחנו מבצעים, כי התעשיות uh, גורמות למפגעים מאוד חמורים, שמסכנים את בריאות הציבור, מסכנים את האוויר שלנו, מסכנים uh, את הסביבה שלנו, במקרה והזיהום גם uh, uh, נגרם לקרקע, אז הם uh, מגוון רחב של זיהומים, והזיהומים האלה יש להם השבעה ישירה. על uh, תושבי המדינה ואפילו על מי שנמצא בתוך המפעלים האלה. אז אנחנו uh, עוסקים גם במקרים כאלה שיש תעשיות מזהמות, יש תעשיות שפולטות לאוויר, מזהמים שמסכנים uh, אופן הפעולה שלנו, בזה שאנחנו אוספים את הראיות, mm -hmm. אחרי שיש לנו תשתית ראייתית מוכחת, כי אלה נושאים מדעיים, אתה צריך להוכיח את הזיהום אוויר, אתה צריך להוכיח את מה שנפלט לאוויר. הוא בניגוד לחוק, בניגוד לתקנות, ואז אחרי שאנחנו אוספים את התשתית הראייתית, אנחנו מכינים את התיק ומתחילים לזמן את האחראים למחדלים, האחראים למפגעים האלה, ואנחנו מזמנים אותם לחקירה, וכמובן מעמתים אותם עם המציאות, מעמתים אותם עם העובדות, מעמתים אותם עם הראיות, וככה אנחנו מכינים את התיק, והתיק הזה עובר בדיקה בלשכה המשפטית, ולאחר מכן... אנחנו מגישים את התיק הזה לבתי המשפט. בדרך כלל, פעולות כאלה, הענישה היא בצדם, והענישה היא ענישה כבדה מאוד. כספית. כספית. כי בעיקרון, העבירות הסביבתיות זה עבירות כלכליות גם. אם המפעל לא התקין את מה שהוא צריך להתקין, אז הוא חסך כסף, בסדר? אם זה מסננים, אם זה בעיות בערובה, ואם זה בעיות בשפכים שזרמו לסביבת המפעל, הכל... זה עניין כלכלי. אז אני רוצה לעצור אותך רגע, בתור אדם מן היישוב, שבטח מאזין לשיחה הזאת עכשיו, <אח> למה זה צריך, איך זה מעודד אותי שמפעל שילם מאות אלפי שקלים, מיליוני שקלים, לא משנה מה, למדינה, אם הוא זיהם את הסביבה שלי ושפך שפכים באזור שלי או באוויר שלי, למה זה רק נגמר בכסף ולא בפעולה מניעתית קשה יותר? אולי אישית, אולי לסגור את המפעל עד תיקון, <אח> אז <אח> <אח> גם, הנושא של סגירת מפעלים בא בחשבון וסגרנו מפעלים ולא חסר מפעלים שנסגרו כי ברגע שהמשך הפעילות שלו היא, היא בעייתית, אז אנחנו לא, נת... לא נותנים למפעל הזה להתקיים, אלא אנחנו הולכים לבית המשפט על מנת להביא לסגירת המפעל, על מנת להפסיק את הסכנה לציבור. כן. זה לא בהכרח כסף, כסף באמת לא מעניין, התכלית של הפעילות שלנו זה להביא להפסקת הזיהום וסיכון הסביבה וסיכון הציבור. זה התכלית של הפעילות שלנו. כן. תראה, הרבה פעמים קורה שאנשים לא כל כך לוקחים ברצינות את נושא הסביבה. בוא נגיד את האמת, זה, אתה יודע, מחזור, פסולת, תכף נדבר על פסולת. יש נטייה להקל ראש. אתה חושב שהגורמים הרלוונטיים במפעלים האלה שאתה מדבר עליהם לוקחים ברצינות את הנושא מספיק? אתה מרגיש שזה מעניין אותם בכלל? או שהם מגיבים רק כי הם חייבים ויש להם איזה חרב קנסות על הצוואר? טוב, אין ספק שבשנים האחרונות המודעות של הציבור עלתה, ולכן אנחנו החיישנים שלנו היום זה הציבור. ברגע שהציבור מתלונן, מעבר לביקורת שלנו, שאנחנו עושים ביקורות בתוך המפעלים, אנחנו עושים ביקורות בכל מיני מתקנים שאנחנו במסגרת תוכנית העבודה השנתית שלנו, אבל הציבור, ברגע שיש מפעל, יש אתר פסולת, יש תחנת מעבר לפסולת, יש מדביר שמסכן את עברות הציבור, אז אנחנו... פועלים והדברים האלה מגיעים אלינו כי רמת המודעות לנושאים הסביבתיים כי ככל שבן אדם אה, אה, חושש לחייו כי כל פעולה אם זה מדביר ואם זה מפעל שמזהם ואם זה פסולת שנשרפת אז היא יש לה השפעה ישירה על בריאות הציבור כן. והציבור היום מודע כי אנחנו כמשרד ובתי הספר והנושאים האלה נלמדים באוניברסיטאות, ובכלל הפך הנושא הזה לנושא גלובלי בכל העולם. תראה כל הנושא של האקלים, ועדות שמשתתפים בהם ראשי מדינות ומעצמות, כן. כי הנושא הזה כל כך, הציבור חשוף אליו היום, ואנחנו חושבים שאכן, השאלה שלך, המצב הוא כזה שבעלי המפעלים, כל, כל המתקנים הסביבתיים עלתה אצלם המודעות. אני גם חושב, שאני, אני חושב שהאכיפה כן מייצרת מודעות. כמו mm -hmm. ברגע שקנסות מאוד משמעותיים, כמו 10 mm -hmm. מיליון שקל על, על הזרמה לים, mm -hmm. אתה רואה את השינוי שהמפעל עושה כ, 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 כלקח. כן. כי זה לא, זה לא סכום ש... זה כואב. זה, זה מאוד evet. כואב וזה פרופורציונלי לסכומים שהם מרוויחים, אז זה תמיד כואב. יש בערך 120 <אח> מפעלים, שיש להם היתר הזרמת תמלחות לים, נכון? נכון. מה זה, זה אומר הזרמת תמלחת לים? בעצם כל, כל מי שרוצה להזרים אה, לים, אה, צריך לקבל היתר מהעבדה הבין-משרדית שנותנת את אותם היתרים, ובדרך כלל זה מלווה בשורה ארוכה של תנאים. אחד מהם זה ניטור, אנחנו, הם נדרשים לנטר את הסביבה הימית, כדי לראות מה ההשפעה של אותה הזרמה לים. אבל קודם כל אנחנו מחפשים את, ה, אה, את החלופה היבשתית, האם יש פתרון אחר? ש, שלשמו אתה לא צריך להזרים את, את, את אותה את תמלחת לים, למה תמלחת? כי אם זה לא מלוח, אז אנחנו לא ניתן להם להזרים לים. Mm -hmm. אבל אנחנו רואים תוצרים של, של התעשייה הכי גדולה והכי מסיבית במדינת ישראל, שזרמה לאורך שנים, אם זה ישירות בחוף או במעלה הנחלים, וב-20-30 שנים האחרונות עשינו מהפכה ממש. סביבתית ש... שנצמחה בצורה ישירה על ידי האכיפה שנעשתה בנושא הזה וכמובן הפיקוח השוטף mm -hmm. והיתרים האלה בעצם שינו וצמצמו את הזיהומים לים ולחופים בצורה דרמטית מעל 90% בשורה ארוכה של פרמטרים חשובים של מתכות של שמנים ושומנים mm -hmm. נושאים שמשפיעים על, ה... על האיכות החיים של כולנו וכמובן על, okay. על הסביבה הימית ובכלל על הסביבה. זה לא רק הים התיכון, אני חושב שהרבה מאוד אנשים חוששים, חושבים על הכנרת ובמיוחד ים המלח כגופים... וים, וים סוף. וים סוף. כגופים שמושפעים מתעשייה, האם יש לכם חלק בעניין הזה? אז, אז בעצם אנחנו הרגולטור גם מה שמוזרם לים המלח, אבל גם ל, לים סוף, mm -hmm. וים סוף הכי רגיש, בעצם יש לנו את המערכת האקולוגית הכי רגישה בישראל, דווקא שם, יש לנו את שונית האלמוגים הצפונית בעולם, mm -hmm. אחת העמידות לשינוי האקלים ש, שכבר פה, כולנו כבר mm -hmm. מרגישים אותם ביום יום, ושונית האלמוגים הזאתי צריך לשמור עליה mm -hmm. בצורה מיוחדת, כי לא רק שהיא ייחודית בישראל, היא בעולם וכל הזרמות שמוזרמים לשם ואנחנו דווקא מוטרדים פחות מחומרים כימיים קשוחים אלא יותר נוטריאנטים חנקן שבעצם עלול להשפיע על טיב המים שאנחנו נהנים מהם כשאנחנו מתרחצים באילת. מאיפה זה בא? הנוטריאנטים מביוב? לא מביוב, למזלנו כבר הרבה שנים כבר אין ביוב שזורם mm -hmm. לים וזרם בעבר, אבל אנחנו מדברים על מפעלים ש... או מקורות שמטפילים מהם מים מבארות, שם יש חנקן שנובע מחקלאות יתר, או... דישון יתר אה, במעלה, ואז אנחנו צריכים להתמודד עם זה, ויש חומר גם... חומר אורגני. חומר אורגני, אה, וזה בעצם זורם, זורם לים. ככל שיגיע הסף הזה, שיותר מדי חנקן בים, אז הים יתכסה בארצות, כן. יכסה את האלמוגים, אז הם ימותו. כן. כי כן, הם עובדים בשיתוף פעולה. עבד, בוא רגע נדבר באמת על פסולת. נושא כאוב בישראל, אנחנו רואים אה, כל מיני שיטות ומקומות שבהם פסולת נראית... מושלכת במקום לא מסודר, התמודדות משמעותית שלכם, המשטרה הירוקה. כן. טוב, אין ספק שהנושא הזה, זה הנושא הכי קרוב במדינה, כי תושבי המדינה, בכל מקום שהם מטיילים, או שיוצאים, או שנוסעים בכבישים, אז התופעה הזו פולטת לעין. התופעה הזו היא תופעה שנוצרת גם בגלל נושא כלכלי, ושיקול כלכלי. כי משאית של פסולת בניין לדוגמה, במקום שתעלה 2,000 שקל בכניסה לאתר, אז לוקחים מאתר בניית המשאית, משליכים אותה בשטח פתוח, ואז הוא משלשל לכיס שלו 2,000 שקל. אם הוא עושה 5 משאיות ביום, אז אנחנו מדברים על 10,000 שקל. עכשיו, יש אנשים שיש להם גם תחנות מעבר. התחנות מעבר האלה, הן תחנות שקולטות את הפסולת, ובשלב מסוים, הוא צריך לפנות את הפסולת, והם מפנים אותה בדרך כלל לאתרים לא מורשים. אז הפסולת הזו, בסופו של יום, אני יכול לדבר על יותר ממיליון טון פסולת שמושלכת בשטחים פתוחים, בכל מיני מקומות שלא מיועדים לכך, ועל כן הנזקים אדירים. הנזקים זה נזק נופי, זה נזק למים, זה נזק לאוויר ברגע שהפסולת הזו נשרפת, זה נזק לבעלי חיים. וזה נזק במידה ובעתיד צריכים להשתמש בקרקע הזו, אז הקרקע הזו מאבדת מהערך שלה וזה נושא בעייתי. איך אנחנו מתמודדים עם הנושא הזה? המשטרה ירוקה, עם כוח אדם הקיים, לא ייתן מענה לכל התופעה הזו. אנחנו, השנה לקח המנכ״ל והמשרד לקחו מיקוד בתחום הפסולת ועל כן אנחנו לוקחים את התופעות האלה ולוקחים את הקבלנים או הגורמים הכי אה, גדולים בתחום הזה, ואז אנחנו אה, אה, עושים אכיפה כנגד הקבלנים האלה, או כנגד בעלי תחנות, בעלי אתרי פסולת, ואז הפעילות שלנו היא פעילות שבדרך כלל ברובה סמויה, אנחנו משתמשים בטכנולוגיה היום, הטכנולוגיה בשירות הסביבה, יש לנו את הרחפנים, יש לנו מצלמות שאנחנו יכולים להסליק אותן, אה, יש לנו... מצלמות שיכולות לצלם ממרחק, אנחנו נעזרים ב, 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 בעניין הזה. אז אם... משאיות שזורקות, משליכות פסולת במקום לא מאושר? אתם ממש יכולים לעקוב אחריהם. אנחנו יכולים לעקוב, אנחנו עושים? יכולים לשתול okay. ב, ב, במקומות כאלה מצלמות שביל, שהם יתעדו למשך יומיים, למשך שלושה, ואז לאחר מכן. אני יודע של מי המשאית, mm -hmm. מי הבעלים. מה עולה נ... בגורלם? אז אנחנו אה, ככה, בדרך כלל היום, מה שאנחנו עושים ומה שנהוג, כלי שהיה שותף לביצוע העבירה, אנחנו תופסים אותו ותופסים אותו מכוח חוק, כי חוק הגנת הסביבה, סמכויות פיקוח, מעניק לנו את הסמכות הזו, לתפוס כל כלי, ולא בהכרח משאית, אה, לתפוס כל כלי שהיה מעורב בביצוע העבירה, בדרך כלל, אה, אה, התכלית היא מניעתית או לחילוט ואנחנו הולכים יותר על החילוט על מנת שלא ישתלם לבצע את העבירות האלה. <אח> אחרת ברגע שאתה נותן לבן אדם להמשיך והקנסות לא פרופורציונלי לרווח שהוא עשה אז אה, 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 הוא ימשיך כן. לזה, לכן אני יכול לדבר על אה, מבצע שהיה לנו רק לאחרונה בחודש אה, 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 שעבר ובמסגרת המבצע תפסנו 19 כלים כבדים, הכלים האלה נמצא עכשיו אצלנו, מנהלים דיונים בבתי משפט, והנושא הזה הוא נושא שאנחנו פועלים בכל המרץ על מנת לצמצם את התופעה הזו ולהביא לסביבה כן. איכותית יותר למען תושבי המדינה. פרד, בוא נדבר על הסביבה החופית. התחלנו בעומק הים, נעלה על החוף. שתי סוגיות שמעניינות כאן, ניקיון ובנייה. זאת אומרת יש איזשהו מן הסתם עניין של עד איזה מרחק מותר לבנות מהמים אנחנו מכירים את זה וגם את נושא הפסולת שהמון פלסטיק המון דברים המון זבל שנמצא בים וביוב שזורם איך אתה רואה את התמונה היום. <coughs> אז בעצם זה נכון הסביבה החופית היא מאוד מאתגרת כי יש לה הרבה שימושים אנחנו <coughs> כולנו רוצים להשתמש בה כולנו רוצים להגיע לחוף. וליהנות ממנו, אנחנו אבל... רוצים שתיירים יגיעו גם לחופים האלה, זה אוצר ש... טבע שלנו. נכון, והרבה רשויות מתלוננות או אומרות, או זה, זה לא רק התושבים שלנו, הם צודקים, כל החופים הם מקום מאוד מבוקר, בטח בקיץ, בטח בעונת הרחצה, ואנחנו סובלים גם מהפגיעה של בנייה בלתי חוקית, שבעצם פוגעת בסביבה החופית. ו... בכמה אופנים, אם זה ב, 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 בצד האקולוגי שלו, אם זה פוגע בצווי ים או בתנועת החול, אבל זה גם פוגע ביכולת של כולנו לעבור בחוף באופן סדיר, ואז המבנה הזה, הגדר הזה, mm -hmm. אה, שנבנה לא, שלא כחוק, בעצם מונע מאיתנו את הזכות שיש לכולנו לעבור בחוף וליהנות מאותו חוף. Mm -hmm. זאת בעיה אחת מרכזית, אנחנו יודעים שיש הרבה מפגעים כאלה, חלקם נבנו מזמן, חלקם... אה, התרחבו עם השנים זה היה אמור להיות קטיוס קטן ואז זה הופך להיות מסעדה אנחנו פועלים גם כדי להוריד אותם אז אנחנו מפנים את השטח ממש הורסים את המסעדה או את המבנה. כן היו מסעדות לאחרונה שנהרסו ממש הרסנו מסעדות שלמות כדי לאפשר לציבור ליהנות שוב מאותו שטח שבכלל לא היה מיועד להיות מסעדות על החוף אז זה סוג אחד של. טיפול שאנחנו מטפלים בסוגיה הזאת, אבל זו סוגיה מאוד מורכבת, וכמו שעבד אמר, כוח האדם לא מספיק כדי לעמוד במטלה המאוד מאוד גדולה הזאת. ונושא הפלסטיק, הנושא של... בכלל פסולת ב בים ופסולת ימית שאנחנו פוגשים אותה הרבה פעמים בחופים שלנו, סוגיה מאוד מרכזית ומאוד דרמטית גם בעולם, יש כרגע אמנה ש שרוצה לטפל בסוגיית הפלסטיק ברמה הגלובלית, <אח> ואנחנו בישראל יש לנו תוכנית שקוראים לה תוכנית חוף נקי של המשרד להגנת הסביבה, בעצם תוכנית מאוד ייחודית פועלת כבר 19 שנה, <אח> ואנחנו לוקחים כמקשה אחת את כל הסוגיות הסביבתיות שאנחנו יכולים לתת מענה. לנושא הזה ביניהם גם נושא האכיפה אז אנחנו מתגמלים את הרשויות המקומיות כדי לתת להם את הכלים כדי לנקות את החופים אנחנו מסבירים לציבור הרחב כדי שיבינו mm -hmm. את המורכבות ולמה. חד פעמי זה לא הפתרון בטח כשאתם מגיעים לחוף כן. הים אבל אנחנו גם מתגמלים את הרשויות המקומיות כדי שיגבירו את האכיפה על הניקיון ועל חוקי עזר ש שעוברים כן. ומקדמים אי שימוש בכלים כן. חד פעמים בחופים. בוא נרחיב על זה קצת כי אני חושב שדווקא פה יש גם לציבור כוח וגם אחריות מועצה מקומית שהחוף בתחומה מחויבת בכפוף לרגולציה שמוכתבת מהמשרד. לשמור על ניקיון החוף, אבל יש גם חופים לא מוכרזים. ופה הסיפור בעיניי הגדול, כי אני מכיר את נושא מדד חוף נקי מימיי כחזאי, בחדשות עשר, לפני אולי 15 שנה היינו מקבלים את המידע הזה, ומודדים 80% אחוז נקיים, 70% אחוז נקיים, נקיים יותר, נקיים פחות, ויש גם חופים מלוכלכים, ולרוב זה חופים לא מוכרזים. אז כל המדעת בעצם בנוי על, על הקונספט הזה של החופים הלא מוכרזים evet. כי זה רוב השטח, אז אנחנו evet. מדברים על כמעט 140 קילומטר מכל חופי מדינת ישראל, גם הים תיכון וגם הים סוף, וזה רוב השטח, כמו שאמרת, החוף מוכרז בסוף הוא קטע של 100 evet. מטר, 120 evet. מטר, רוב השטח, זה בעצם השטחים הפתוחים או החופים הפתוחים, וראינו תופעה אי אז, לפני 19 שנה, ב-2005, ראינו תופעה שאותם חופים חווים... המון המון פסולת <מח> אם זה מהמשתמשים שכן מגיעים לשם ועדיין מגיעים. באופן פחות אינטנסיבי, אבל עדיין מגיעים, וגם מהפסולת שאנחנו מקבלים מהים. כלומר, הפסולת הימית והפלסטיק בעיקרו, כי אנחנו מזהים 90 אחוז מהפסולת הזאת היא פלסטיק. בישראל אנחנו מכורים לפלסטיק, אנחנו משתמשים, <קקק> <קקק> בעשור האחרון הגדלנו את הצריכה שלנו של כלים חד פעמים, אנחנו פוגשים את זה בסביבה, אנחנו פוגשים את זה במרחב הציבורי, וכמובן אנחנו פוגשים את זה בחופים, <קק> <קק> והחופים שלנו עברו תהליך מאוד... קשה בעשר שנים האחרונות אנחנו רואים שיפור מאוד משמעותי ברמת הניקיון שנה שעברה הייתה השנה הכי נקייה שהייתה לנו מאז שהתחלנו למדוד ואנחנו מודדים okay. פעמיים בחודש כשזה לא מלחמה ועכשיו אנחנו עברנו רק לפעם אחת בחודש. איך תשתף את המאזינים שלנו קצת איך מודדים את זה אתה הולך בחוף ומתרשם ויזואלית או אז, דוגם אז, משהו אז בעצם המפקחים שלנו מגיעים לחוף ועושים פיקוח הם בעצם לוקחים את השטח סופרים את כמות הפלסטיק שהם רואים באותו קטע. אנחנו מכניסים את זה לתוך נוסחה ואז יוצא mm -hmm. ציון. ככל שיש יותר פלסטיקים, כי זה מה שמעניין אותנו, אנחנו רואים שהמדד יותר מלוכלך. ואז אנחנו מתגמלים, מתגמלים את הרשות המקומית, אם המדד יוצא נקי. אנחנו mm -hmm. נותנים לה תמיכה יותר גדולה, אם המדד יותר מלוכלך, אז אנחנו מורידים מהתמיכה שלנו אליהם. אבל כמובן... רוב הפסולת שאנחנו רואים בחופים זה הציבור הרחב. כן. זה לא הרשות ששפכה את הפסולת שלה בחוף, <gum> זה הציבור הרחב שבא, נהנה מהחוף ומשאיר את הפסולת שלו אחריו. כמו שאמרתי, 90% אחוז זה פלסטיק לשימוש חד פעמי, כלומר השתמשנו בו חמש דקות, יישאר בחוף. <gum> מיליון שנה. מיליון שנה, <gum> וגם הופך תהליך, כלומר יש איזה, מה, מה מיוחד בסביבה הימית זה שאותו פלסטיק יהפוך להיות מיקרו פלסטיק. ואז אנחנו פוגשים אותו בחזרה בגוף שלנו בתור ננו פלסטיק ומיקרו פלסטיק ואנחנו נושמים אותו וההשפעות הסביבתיות הן דבר אחד אבל ההשפעות הבריאותיות הן דבר נוסף. שורה התחתונה החד אחת פעמי לא, לא באמת מסייע לנו כ... לא כחברה ולא כבני אדם כי זה לא בריא אבל זה בטוח מאוד מזהם את הסביבה ופוגע. בדקנו את הצווים המתים בחופים ומוצאים בהם כמויות אדירות של פלסטיק עד שמצאנו צו ים אחד עם 12 אלף חתיכות של פלסטיק בתוך הקיבה שלו. Wow. כמובן מת, אי אפשר לחיות עם זה, בדרך כלל זה, זה לגמרי לא מאפשר להם להתקיים כי הם לא יכולים לצוף לא, או שהם לא יכולים לשקוע והם לא יכולים בעצם לאכול ואז הם מתים מזה. ואנחנו, אנחנו, אפשר לראות את הפרפרזה לאנושות. כל עוד שאנחנו משתמשים בכמויות כאלה של כלים חד פעמיים, ואנחנו משתמשים בהם כן. וסופגים אותם בגוף. ואולי זה <אח> מהשכנים שלנו, יש לנו עוד כל מיני מדינות בקרבתנו. יש ויש השפעה, אנחנו רואים אותה בעיקר בדרום, אבל רוב הפסולת אנחנו רואים בחוף. זה אנשים שהשאירו אותה בחוף, mm -hmm. זה אנחנו, זה הציבור שמגיע לחוף, נהנה מהחוף, נהנה מהים ומשאיר אחריו את הפסולת, זה גם מאוד קל כי אתה רואה את התווית, אם זה במבה, אז אתה יודע שזה ישראלי ורואים, אז אנחנו רואים. לפחות 60 אחוז, בין 55 אחוז להרבה יותר, שזה אחוז שמגיע מהציבור הרחב. לפעמים זה גם מגיע מהנחל, אבל זה עדיין מושלח שלח כן. במעלה, הניקוזים העירוניים מסיעים גם את הפסולת. אז זה שלא לכלכת לא בחוף, אבל לכלכת ברחוב מעל, עדיין אומר שעדיין אולי תפגוש את זה בחזרה. מי שצריך הסבר יותר רחב למה שהרגע אמרת, אם הגשם הראשון, להגיע לחוף ולראות את כל מה שמוזרם פנימה. מהנקזים בעיר, כן, זה שח... רמז זה שחור. והרבה בדלים, הרבה, הרבה בדלים, בדלי כן. סיגריה, אנחנו רואים את זה, אנשים פשוט זורקים את זה בכל הנקודה שהם, וגם בחוף, כן. ואז זה מזעזע לראות הילדים משחקים בחול, ואז <coughs> פתאום נתקלים בבדל סיגריה. או פקק של מתכת ממשהו שלא נדע. אנחנו מתקרבים לסיום, כהרגלנו, נשמע קצת כיוונים לעתיד, אולי משהו אופטימי, עבד, נדמה שעבודה קשה של המשטרה הירוקה, לפחות תנסה להגיד לנו שזה עובד. מה שאופטימי שבאמת אה, אנחנו, אנחנו עושים ואנחנו רואים שלעשייה שלנו אה, יש אה, שכר בעמלנו ומה שמעניין שלא צריך לסמוך רק על המשטרה הירוקה, כל אזרח במדינת ישראל יכול לתרום לסביבה איכותית יותר, כל אזרח יכול לתרום על ידי זה שהוא בעצמו יתחייב למען הסביבה ואז המשפחה שלו ואם הוא יכול להשפיע על החברים, וככה אנחנו יוצרים חברה שיש לה מחויבות לסביבה, וככה אנחנו נקדם את העניינים הסביבתיים יותר מהר, ותוך כדי מחויבות, ולעשות את זה בצורה טובה, ונזכה בסופו של יום לסביבה נקייה, איכותית, בריאה, וכיף לחיות בה. מסר חשוב להצטרף אליו, אבל אני חושב, נדמה לי שגם ציבור בארץ, טוב שידע שיש מי ששומר עליו גם בחוף, גם בים. גם בים. נכון? נכון, כן. כן. אתגרים להמשך, משהו שמסתמן בשנה, שנתיים הקרובות? יש הרבה אתגרים, גם בהיקפים של הפעולות שאנחנו צריכים לעשות, וגם השינויים של שינויי אקלים, שבעצם מובילים את כולנו לעשות איזשהו שינוי, גם בצורה שאנחנו משתמשים בחוף ובים. וגם איך אנחנו צריכים להיערך לזה לעתיד. אז אנחנו, אנחנו פועלים כדי להגביר את האכיפה בכל, ה, בכל האספקטים, כמובן שיש לנו את הקשיים שלנו, אבל זה לא, זה לא מוריד אותנו כהוא זה כדי להגיע להישגים מוכחים, ואנחנו נמשיך עם זה. אז אני רוצה להודות לשניכם, פרד ארזואן ועבד מחמיד שהייתם איתנו, תודה רבה, ותודה רבה לכם ולכן. המאזינים והמאזינות שלנו שהייתם איתנו, את הפרק הזה להפעם סיימנו ואנחנו מקווים שהצלחנו לתת לכם ערך גם בפרק הזה. אנחנו מזמינים אתכם להצטרף אלינו בפרק הבא של כל הסביבה של המשרד להגנת הסביבה, ובינתיים תוכלו להאזין לנו בספוטיפיי ובאפליקציות הפודקאסטים המוכרות. תודה רבה, עד הפעם הבאה. הוקלט באולפני אדיו, המשווקת את ספוטיפיי בישראל. <אדיו>